יציע מנחל חדרה חיפוש אחר כבישים מול תחנת הכוח של חדרה. יוצאים מעבר לגלים, המים לא הכי שקטים, אבל הים צלול להפליא. בכניסה לא יצא לנו לראות תרישים, אנחנו מפטרילים לאורך החוף, אולי נזכה. הזרימה החזקה סחפה אותנו דרומה, אנחנו מסתובבים וחותרים חזרה לכיוון תחנת הכוח. כשנתקרב נכניס את המצלמה מתחת למים ונראה מה אנחנו מוצאים. כמה דגיגונים, אף אחד מהם לא דומה לקריש. והקרקעית שוממה. הים לא שקט כמו שהיה, אנחנו חוזרים. חזרה לחוף מבטחים. זה יופי, בבוש. תחנת הכוח מזרימה מים חמים, והנחל פשוט נעים. אנשים משתקשקים והפארק מלא. עכשיו אני יודע איך מייצרים עננים. למדתי פטנט נפלא מהבדואים. בת זוגתי חותרת ואני מצלם. זה הצינור הראשון שמגיע מתחנת הכוח, מים חמים ונעימים.
רוחב הנחל כאן כ-40 מטר והמים די נקיים. אנחנו מתקרבים לצינור ההזנה השני, והנה פה צינור ההזרמה השני, שגם סוחף אותנו הצידה, והמים שהם די נקיים כנראה מכינים גם דגים, הנה הדייגים. עכשיו תנו למאצ'ואים לחתור. אוף, זה קשה. הגענו לחורשת אקליפטוסים נפלאה. דרך אגב, בחתרה נמצאת חורשת האקליפטוסים הגדולה ביותר בארץ, כ-200 אלף עצים. שקשוק המים והשמש השוקעת מראה לנו שיום יפה הולך ונגמר. הפארק הנפלא הזה מסודר להפליא. שבילים להורדה, מתאים למשפחות, מתאים ליציאה לים הפתוח ולהשתקשקות במים כל השנה בגלל המים החמים. פשוט יום תענוג ונפלא. נהננו וחוזרים הביתה. יום טוב לכולם, להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל ההצלה בצד שמאל, ונתראה בסרטון הבא. תודה לכולם על הצפייה.